אויבים רבים בשנים האחרונות. אחד מהם היה אייל גולן, שהיה מסוכסך איתו תקופה ארוכה. לאחרונה הייתה שם סולחה, הם אפילו הקליטו דואט משותף, ועכשיו לוי מצהיר, אני מתחרט על כל הדברים שאמרתי, זה היה מקנאה. עורך התרבות נדב בורנשטיין פגש אותו. אני רצתי אחרייך, וביקשתי גם את סליחתך, לא רצית אותי לשמוע, וביקשת ממני שלך. טעיתי לפה שלי, אני כל הזמן טעיתי. אני דיברתי מתוך קנאה. רק איינשטיין ואייל גולן, אתם לא יודעים לשיר. שנאה, תחרות, שאתה לא מקבל את החרטה שלכם. ואני לא במקום הזה, אני השתניתי. באתי לנשק אותה. הוא היה הפה הגדול של המוזיקה המזרחית. זה לא כיף להיות זמר יחידי שיודע לשיר. על מי לא דיבר רעה, שלמה ארצי ואריק איינשטיין. לא יודעים לשיר, נקודה. מתי כספי ואייל גולן. איך קוראים לו אייל גולן? תתפטרו, מספיק. אבל עכשיו עופר לוי מתחרט, מתנצל, חוזר בו ומודה, הגזמתי. תשמע, אחי, קשה לי לשקר. אני קורדי, דפוק. עכשיו, מגיע הזמן לתקן. תמיד אהבתי את אייל. הוא ענק שבענקים, הגדול שבגדולים. שלמה ארצי זה מלך, ואני כזה ליד שלמה ארצי. מתנצל כי אני מצטער על מה שעשיתי. אני באמת מרגיש שטעיתי. ברוב שיניתי לכולם. מצלמת, המצלמה מצלמת. אני קיניתי לכולם. כלומר, משנה את עצמי, ואני עובד, אני לא יכול לצופה לאף אחד. שכולם ישירו, וזה עושה לי רק יותר טוב. עכשיו הוא מקליט דואט עם גולן, וזה קורה אחרי שנים של סכסוך, ונדקר בחריפות את ההופעה של גולן בהיכל נוקיה. נוקיה, שאתה נותן עם מנהרי ספורט חריקה על הפרקט, שומעים? אז איך אפשר עם תופים לשיר? גולן נעלב והחזיר. אני חושב שאם עופר היה דואג לא ללכלך על זמרים אחרים, אז זה היה שונה. המלחין יוסי בן דוד עשה סולחה. אני התקשרתי לאייל, אמרתי לו אני רוצה דואט. באותו יום אמר לי אני בא להקליט. ואז חיבקתי אותו ונשקתי אותו. אמרתי שאני אוהב אותו ומעריך אותו. והמפגש המחודש נולד דואט משותף. אותי הוא לימד אהבת חינם, לפרגן בחינם. עכשיו הוא כבר מתכנן גם את המופע המשותף. אני מקווה שיסבו את האקוסטיקה בנוקיה. נעשה שם משהו. נעשה משהו שם ביחד עם אייל. ועכשיו